רגע בפחד שנגיע את נשמונם של זהב, אני אוהב אותך. נגיע את נשמונם של זהב, שחלק יצאו מהאולם, אחי, אתה יודע. אתה יודע שחלק יצאו מהאולם. למשל, שולי נתן ולא נשכמת. מאיר אריאל נשאר באולם. מאיר אריאל נשאר באולם. אני הולך להגיע את התקווה עד שנייה מוכן. רוצה לשחר את התקווה? שימו. רק אם אתה בא עם הילד שלו.